אתם שומעים? אז קודם כל כיף להיות פה ותודה לבן וכל המארגנים. אני חייב להגיד שאני הגעתי היום וחשבתי שאני אחשיב קצת בחצי אוזן ואני אעשה קצת עבודה ואז אני אגיד מה שיש לי להגיד, והייתי כל כך מרותק מהרגע הראשון, זה בשבילי היום הזה היה מדהים. אז אני מקווה שגם אתם מרגישים ככה וגם שאני לא אקלקל את האווירה. הדבר השני שאני רוצה, עוד שני דברים. אחד, אני חושב שאני הבן אדם כנראה הכי לא דתי בכל החדר. אז זה מצחיק שאני בא לדבר לאנשים שהם, הכל הנושא של טיפול באנשים דתיים, ואני אולי הכי פחות בר סמכה. והדבר השלישי, יש לי אג'נדה. הם כל כך התעקשו להגיד שאין אג'נדה בבוקר, לי יש אג'נדה, אז אני אספר לכם מה האג'נדה. אז נראה איך זה מתקדם. אוקיי, אני רוצה לעשות משהו. מה האג'נדה שלי? האג'נדה שלי זה אמונה עמוקה, וזה גם מתבסס על מחקר, שיש חשיבות גדולה שהקשרים בין הורים ובוגרים צעירים יהיו טובים, שהם יהיו מכילים, מכבדים, אוהבים, אפילו בגיל הזה של הבגרות והבגרות הצעירה, שלא נדבר על ילדים ומתבגרים. זה האג'נדה שלי. גם אם הילד הוא להט"ב, אז עדיין חשוב, אולי במיוחד חשוב, שההורים יהיו איזשהו חוף מבטחים, מקום שאפשר לדבר, גם אם נשארים אי הסכמות לגבי אורח החיים, או הזהות, או דברים כאלה, כל עוד אפשר יהיה לדבר על זה, וזה לא מייצר קרע, אז אנחנו במצב יותר טוב. עוד אג'נדה או אקסיומה או עמדה, אני חושב שלהורים יש מחויבות אתית לעשות דברים כדי שהם יכלו לעזור לילדים שלהם לגדול ולפרוח באווירה שמחזקת ומגדלת ומעצימה, גם אם יש פערים. זה עוד ערך. עוד ערך שהורים יכולים לשמש בתפקיד הזה ולהיות בקשר מאוד טוב עם הילדים הלהט"בים שלהם. אני אומר ילדים, אבל אני מתכוון ילדים מתבגרים, בוגרים צעירים ואפילו בוגרים לא צעירים. אנחנו בפרויקט שלנו, שאני אספר לכם על הפרויקט עוד שנייה, רואים גם בני 40-45 שבאים אלינו, כי הם רוצים שהקשר עם ההורים שלהם יהיה יותר טוב. הערך הנוסף זה שהורים לא חייבים לוותר או אפילו להתפשר מבחינת האמונה הדתית שלהם כדי להיות בקשר טוב עם הילדים הלהט"בים. אפשר לא להסכים ועדיין להיות במערכת יחסים בלי השחתה, בלי ביקורת גדולה, בלי כל מיני סנקציות ודברים כאלה. אוקיי. אז הטיפול שאני הולך לספר לכם עליו, זה טיפול שאנחנו פיתחנו במסגרת פרויקט שנקרא מחוץ לארון בתוך המשפחה. זה לא השם שאני המצאתי, זה מאיה שפיגל, שהיא הייתה דוקטורטית שלי, אבל אני אוהב את השם, מחוץ לארון בתוך המשפחה. וזה פרויקט שרץ מ-2008, ואנחנו כבר טיפלנו בכמעט 50 משפחות בסך הכל, ועם תוצאות טובות. היום אני לא אציג לכם את התוצאות, כי זה לא הרצאה מחקרית, אבל תוצאות טובות. אוקיי, למה בכלל צריכים להתעסק עם הקשר המשפחתי או הקשר הילד-הורי, במיוחד בקרב משפחות עם ילדים להט"בים? אז קודם כל אנחנו יודעים שבאופן כללי רוב ההורים, גם הורים מאוד ליברליים שגרים בצפון תל אביב, יש להם תגובה שלילית של הילדים שלהם יוצאים מהארון. יש הלם, יש עצב, יש כעס, יש בושה, יש פחד, אוקיי? וזה אצל כולם, בטח הרוב הגדול. יש מחקרים שמראים שמעל 50% מההורים, וזה רק הורים חילוניים, לא דתיים, חווים את הרגשות האלה.
ואני מניח שהנתונים האלה הם יותר גבוהים בקרב משפחות דתיות, כן? שהתגובה הראשונית היא שלילית, היא קשה, יש דיסטרס מסוים, ואני גם הייתי מהמר, אין לנו נתונים, שבקרב משפחות עם ילדים טרנסים במיוחד, אז יש קושי יותר גדול להורים. מה החדשות הטובות? לפחות בקרב משפחות חילוניות או לא דתיות, אז מעבר לזמן יש שינוי לטוב. זאת אומרת שתוך 18 חודש, ויש לנו נתונים גם בארץ, 40% מאותם הורים שהיה להם תגובה שלילית בהתחלה, כבר מרגישים שהם מקבלים, אני לא מעביר לכם את המצגת בעברית, סליחה. אוקיי. כן, אז כמו שאתם רואים, 40% מההורים האלה שהיו בהתחלה לא מקבלים באופן מלא או חלקי, אז הם יותר מקבלים תוך שנה וחצי. זאת אומרת, האמירה הזאת היא שהזמן עושה את שלו, אז יש בזה איזשהו אמת, אוקיי? אבל הבעיה היא שיש פלח מסוים של הורים ליברליים, חילוניים, שגם אחרי שנה וחצי הם עדיין נשארים במצב לא מקבל. ואני מניח שאצל משפחות דתיות, אז הנתונים האלה הם יותר גבוהים, אין לנו את הנתונים, לפחות אני לא מכיר אותם. עכשיו, למה זה בעיה? קודם כל, איך נראה החוסר קבלה? אז יש כל מיני גרסאות, כל מיני וריאציות. קודם כל, יש את החוסר תיקוף, יש אמירות מאוד קשות כמו את לא לסבית, אני מכירה אותך יותר זמן ממה שאת מכירה את עצמך, את פשוט לא לסבית, אני ראיתי אותך בתיכון, היו מלא בנים, ראיתי שאת מתרגשת, אני ראיתי את הזיק בעיניים, לא, את לא לסבית, התבלבלת, כן, מישהו השפיע עלייך. יש גם אמירות קשות של ביקורת, או דיוואלואציה, כמו זה מחלה, זה חטא, זה כל הדברים שאנחנו מכירים, אנחנו שומעים הרבה פעמים, זה הדרך הקלה, בחרת בדרך הקלה, קשה לך להתמודד עם קשרים, עם גברים, אז בחרת להיות לסבית, הרבה יותר קל, אין התמודדות שם. יש הרבה כעס לפעמים, את הרסת את המשפחה, את חושבת רק על עצמך, זה משהו מאוד אנוכי, לפעמים יש ניסיונות של coercion, כפייה, איך זה סחיטה, אם את לא תשני את דרכך, אם לא תלכי לטיפול המרה, אז אנחנו לא נשלם את השכר לימוד, אנחנו לא נעזור לך לממן את השכר דירה שלך. יש גם מה שנקרא guilt induction, גרימת רגשי אשמה, תראי מה שאת עשית לאבא, את הולכת להרוג את אבא, מה עוד? אנחנו שומעים, הנה זה בקרב משפחות דתיות, היו לנו כמה משפחות חרדיות, אם את תצאי מהארון, את הרסת את האפשרות של האחיות שלך, יהיה שידוך סביר, אוקיי? ואז הילדה פה עומדת במצב בלתי אפשרי, אוקיי? וכמובן יש את המקרים של ממש אלימות, או נידוי, את תבואי הביתה עד שאת משנה את דרכך, בטח ובטח את תבואי הביתה אם את מביאה את הבת זוג, כל מיני דברים כאלה. אוקיי. אבל יש גם ביטויים של חוסר קבלה שהם פחות קיצוניים, שהם לא אקספליסיטיים, לפעמים הם אפילו לא מודעים והם לא מקוונים על ידי ההורה, כמו פשוט להתרחק. יש התרחקות רגשית, אני לא כל כך שואל אותך לגבי הפרטים של החיים שלך, אני לא רוצה לדעת איך עבר הסוף שבוע, כי אני מפחד לשמוע שאת היית עם קבוצה של בנות, ואז כל האינטימיות וכל הקרבה מתמוסס. כן? איך אומר? כן. לפעמים זה גם התרחקות פיזית. הנה פריאל עוד מעט יספר על מקרה שההורים
3 שנים, 2 לא ביקרו בדירה של הבן שלהם בתל אביב, לא ביקר במקום העבודה, לא הכיר אף אחד במערכת שלו, פשוט יש לא תגיע הביתה בשבתות, אוקיי? יש גם כל העניין הזה של ההסתרה, לא לספר לאף אחד, כן? יש הרבה ילדים שברגע שהם יוצאים מהארון, אז האמירה הראשונה של הורה, חוץ מפשוט להיות מבוהלים, זה לא לספר לאף אחד. אם אי פעם תשתני, אז הרסת את הכל, אוקיי? יש גם מה שאנחנו קוראים לזה בידוד, יש מושג בספרות שנקרא loving denial, פה בתוך המשפחה שלנו אפשר לדבר על זה. את יכולה להגיד, אנחנו לא נמות מזה, אבל מחוץ לבית לא לספר לאף אחד. זה מסר מאוד מבלבל בשביל בוגרים, צעירים, וגם כל אחד, שכאילו זה בסדר, אבל זה לא בסדר. ויש כל מיני דברים שהם נקראים microaggressions, זה כל מיני אמירות שאנשים זורקים, לפעמים לא במודע, לפעמים זה גם לא אמירות, זה הבעת פנים, כמו שמישהו יוצא, עומד לצאת מהבית, או מגיע לאיזשהו אירוע משפחתי, עם למשל בגדים שהם לא מה שנקרא ג'נדר מותאמים בדיוק, משהו קצת נשי אצל גבר, או משהו קצת לא מספיק נשי אצל אישה, אז לפעמים זה פשוט מבט, כאילו, מה זה הדבר הזה? זה microaggressions. אז כל האלה הם ביטויים ברמות שונות של דחייה, או חוסר קבלה של הורים. למה כל הדברים הם חשובים? כי אנחנו יודעים שיש קשר בין חוסר קבלה של הורים והמצב הנפשי, השלום נפש של הבן אדם. יש פה כמה נתונים, הכל זה מבוסס על מחקרים, חלקם מחקרים מאוד גדולים, אבל אנחנו יודעים שכמה שיש יותר דחייה הורית, אז כמה שיש יותר הומופוביה מופנמת. אנחנו שמענו על הומופוביה מופנמת הבוקר, דאנס, כן? אנחנו יודעים כמה שיש יותר דחייה הורית, אז יש כמה יותר ציפייה שאם אני נגיד ארצה להיות במערכת יחסים, שהבן אדם השני ידחה אותי, אוקיי? יש יותר סיכוי של סימפטומים דיכאוניים ברמה הקלינית, יש יותר סיכוי של ניסיונות אובדנות, אז יש כל מיני דברים לא טובים. הדחייה ההורית הזאת יש לזה משמעות, ויש לזה מחיר מאוד גדול. אוקיי. יש תחושה של חוסר ערך לבוגרים צעירים שהם חיים במשפחה עם רמות גבוהות. יש גם לפעמים תחושה שלא רק מבוכה, שאני עול על המשפחה. שעכשיו המשפחה שלי צריך בעצם להתמודד עם היותי גיי. עכשיו, מישהו שמכיר נגיד את הספרות על אובדנות, או יותר ספציפית את המודל של תומאס ג'וינר, שהוא אחד המומחים הגדולים באובדנות, יודע שהתחושה שאני עול על האנשים הכי קרובים עליי, שהם אמורים להיות שם המערכת תמיכה, זה אחד הסיכונים הכי גדולים לאובדנות, אוקיי? אבל לא רק שזה עושה דברים לעצמי, זה לא רק שזה משחית את העצמי שלי, זה גם עושה משהו לקשר ביני ובין ההורים שלי. זאת אומרת שאני חווה דחייה מההורים, לא רק שאני מרגיש לא טוב עם עצמי ואשם ובמבוכה, אני גם לא מרגיש בטוח בתוך המערכת יחסים. וזה גורם סיכון מאוד גדול, כי כל אחד מאיתנו, אני מקווה, או אנחנו אמורים ברגעים קשים בחיים שלנו, להרגיש שאפשר לפנות לאבא, לאמא, לאנשים חשובים ולחלוק איתם, וגם להתנחם, וגם להתמך, וגם לפעמים לקבל הכוונה. וברגע שהקשר, יש בקשר בין הורים והילדים הלהט"בים שלהם, אז הילדים עצמם שהם חווים דברים קשים מחוץ למערכת המשפחתית, כמו איזשהו אקט הומופובית, מפטרים אותו מהעבודה בגלל שהוא גיי, או שיש מישהו בתוך הרחוב שזורק איזשהו הערה, או כל מיני דברים, גם איזשהו אפילו מאבק פנימי בינו ובין הדת שלו, הוא לא יכול לבוא להורים ובאמת לדבר ולשתף ולחשוב על זה ביחד, כי יש איזשהו קרע שמתבסס על התחייה,
אוקיי? עד עכשיו שכנעתי אתכם שזה חשוב שיהיה קשרים טובים בין הורים והילדים הבוגרים הלהט"בים שלהם? מישהו לא ישתכנע? לא, זה חשוב. אוקיי, טוב. אוקיי. אז אם השתכנעתם, אז אני אספר לכם על טיפול שפיתחנו, שאנחנו כבר עובדים על הטיפול הזה כמעט 20 שנה בכל מיני גרסאות, לכל מיני אוכלוסיות. זה לא טיפול שפותח במיוחד ללהט"בים דתיים וההורים הלא מקבלים שלהם. זה היה בהתחלה עבור מתבגרים חילוניים, אובדניים, דיכאוניים, אחר כך זה היה עבור בוגרים לא להט"בים עם כעס לא פתור כלפי ההורים שלהם, והגרסה העכשווית הוא לבוגרים צעירים, להט"בים, גם דתיים. אוקיי? ופריאל שיושב פה, שהוא אחד המטפלים בתוך הפרויקט, הוא עוד מעט יספר לכם, הוא ייתן לכם הצגת מקרה. אבל הטיפול הזה הוא מיועד להגביר קבלה הורית, להפחית דחייה הורית, שזה לא אותו דבר, אבל לא ניכנס לזה כרגע, אבל בעיקר לעזור להורים וילדים לשקם את הקשר אחרי שהיה איזשהו כשל סביב היציאה מהארון, או סביב איזשהו תהליכים, דינמיקות בתוך המשפחות, מתמשכות, שמייצרים קונפליקט וריחוק וטעינה, וכל הדברים האלה שמרחיקים בינינו ובין האנשים המשמעותיים לנו בחיים. ואני רוצה לציין עוד פעם, אין פה שום ציפייה שהורים ישנו את דעתם, את אמונתם הדתית. אפשר לשנות את הקשר בצורה מאוד מהותית, בלי שהורים ירגישו שהם צריכים להתפשר או לשנות את האמונות שלהם. וזה מאוד חשוב, אנחנו גם אומרים להורים את זה בהתחלה, כי הרבה הורים באים אלינו והם מפחדים שאנחנו שופטים אותם, ואנחנו רואים אותם כפרימיטיביים, או שאנחנו חילוניים ואנחנו חושבים שזה שטויות, והם יצטרכו מה שנקרא to get with the program, להתאים את עצמם לילד שלהם. אפשר גם וגם, זה מאוד חשוב לא לראות, זה לא חייב להיות אחד על חשבון השני. נכון, פריאל? אוקיי. אוקיי, אז הטיפול הזה הוא כן טיפול עם אג'נדה, כי אנחנו באים ומראש אנחנו יודעים שיש משהו מאוד ספציפי שאנחנו רוצים לעשות, זה לשקם את הקשר, זה לבנות אימון, זה לייצר מרחב שאפשר לדבר על דברים שאי אפשר היה לדבר עליהם קודם, דברים כואבים, דברים פגיעים, שהבן אדם במקום להתגונן ובמקום להתנצח, הוא יהיה קשוב, הוא יהיה פתוח, הוא לא יהיה במצוקה כל כך גבוהה שהוא לא יכול לשמוע, וזה בעצם כל המטרה של הטיפול. אנחנו לא עובדים עם הבוגר הצעיר לגבי הזהות שלו, אנחנו לא מדברים איתו על איך הוא עושה אינטגרציה בין הדת שלו ובין הזהות הלהט"בית, לא. כל מה שמעניין אותנו, אנחנו מאוד מצומצמים, אנחנו עושים משהו מאוד ספציפי, פשוט אנחנו עושים את זה בצורה ממוקדת וטוב, אוקיי? וזה בעצם לשפר את הקשר. הטיפול הוא בערך בין 18 עד 26 שבועות, זה טיפול שיש ממש מדריך, יש צעדים אחד אחרי השני, בעצם זה 5 משימות. אני אנסה, מי עם השעון? אוקיי, רק שאני אדע. אוקיי, אז אני אנסה לתת לכם איזשהו מבט על איך נראה הטיפול, 5 המשימות, אי אפשר להיכנס לכל צעד, אבל שיהיה לכם איזשהו רעיון מה קורה, ואחר כך אני אשמח לשמוע מה יש לכם להגיד. הטיפול הזה הוא מתבסס גם על טיפול ממוקד רגש, גם על טיפול מערכתי, הוא טיפול חווייתי במהותו. מה זאת אומרת? מבחינתנו המנגנון השינוי העיקרי זה בהמשך הטיפול, אחרי בערך 2/3 לתוך הטיפול, אנחנו מתחילים לייצר שיחות משותפות בין ההורים ובין הילד, אחרי שאנחנו מכינים אותם כל אחד בנפרד, ובתוך השיחות האלה הילד יכול להגיד דברים שהוא לא העז להגיד קודם,
כמובן לא בצורה מכבדת ולא בהאשמה, הילד בא עם פגיעות, מדבר על הכאב, על האובדן, והורים מחשיבים, ואז זה מייצר איזושהי תחושה של ביטחון, ואז הילד יכול להגיד עוד דברים, ואז הורים שומעים יותר, ולפחות אנשים יוצאים מהחוויה הזאת עם הרגשה של קשר יותר חזק ובטוח. אוקיי. אלה 5 המשימות. המשימה הראשונה זה שיחה משותפת. אנחנו מזמינים את ההורים ועם הילד בוגר לשיחה בהתחלה. הם מגיעים ואנחנו מנסים לבנות איזשהו ברית טיפולי ראשוני. עוד מעט אני אספר לכם מה אנחנו עושים שם. אחרי זה אנחנו מתפצלים ואנחנו נפגשים עם הילד הבוגר לבד לכמה שיחות. זה יכול להיות 3, 4, 5, 6, 7. עם ההורים לבד. גם כן, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ואחרי שכולם מוכנים ואנחנו משוכנעים שהם יכולים לנהל שיחה שהיא באופן איכותי שונה מהשיחות הקודמות, אז אנחנו מכנסים אותם ואנחנו עוברים למשימה הרביעית שאני קצת סיפרתי לכם עליה עכשיו, שיחות אמיתיות, הדברים שעד עכשיו היה קשה לדבר עליהם, ואחרי שיש איזושהי חוויה של ניקוי וקרבה ובניית אימון, והלהבות הן פחות גבוהות, אז אפשר להתחיל במשימה החמישית, לפתור בעיות שעד עכשיו לא יכלו לפתור, או לדבר על דברים יומיומיים שאי אפשר היה לדבר עליהם קודם. עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה. אני חושב, אוקיי. בשיחה ראשונה, אז הם באים, ואנחנו כמובן מאוד מכבדים אותם, יש איזשהו קשר ראשוני, אנחנו שואלים את ההורים וגם את הילד, דברים קטנים לגבי החיים, אז אנחנו עושים איזושהי אוריינטציה לתוך הטיפול, ואנחנו אומרים להם היום, אנחנו קצת נכיר מי אתם, אחרי זה אנחנו רוצים לשמוע למה אתם באתם לטיפול, אחרי זה אנחנו קצת נדבר על איך הטיפול יתרחש ומה המטרות הטיפול. בשבוע הבא אני רוצה לשבת לבד איתך, הילדה הבוגרת, ואנחנו נשב כמה שבועות רק את ואני, במקביל או ברצף, תלוי איך אתם עובדים. אני רוצה גם לשבת איתכם לבד, אני יודע שזה לא פשוט בשבילכם, שיש לכם ילד להט"ב, ובמיוחד בהקשר הזה של הדת, ואני רוצה לשבת איתכם, ואחרי שאנחנו כולנו מוכנים, אז אנחנו נשב ביחד ונתקדם. זה מאוד קצר, לפחות יש להם מבט על. ואז אנחנו בודקים עם בני משפחה מה הביא אותם לטיפול. עכשיו, לפעמים זה הבוגר הצעיר שהוא יזם את הטיפול, ויש כל מיני סיבות שהם באים. לפעמים הם באים כי יש להם כעס מאוד גדול וכאב מאוד גדול לגבי איך ההורים הגיבו שהם יצאו מהארון, אוקיי? למשל, אם יש אישה צעירה שיצאה מהארון אחרי שהיא נפרדה מזוגיות, והיא במצוקה מאוד גדולה, יש לה גריף, יש לה עצב מאוד גדול, פחד, כולנו יודעים מה זה להתפרד ממישהו שבמיוחד אם הם נפרדים מאיתנו, נכון? זה עוד יותר קשה, ואחרי, במיוחד אם אתה גם לבד, אם זה אהבה ראשונה, אז נגיד היא באה והיא אומרת, אני באתי, אני סיפרתי לכם שאני לסבית, ועכשיו בדיוק נפרדתי מהחברה שלי, ובאותו רגע מה שהייתי צריכה זה חיבוק, ואיזושהי אמירה, יהיה בסדר, אנחנו נעבור על זה ביחד, ובמקום מה שאני מקבל, זה אמירות כמו, את הרסת את המשפחה, מה את מדברת, אל תספרי לאף אחד, זה נורא והיום, אוקיי? אז יש משקעים שלפעמים, אם לא מדברים על זה, יכולים להישאר שם שנים רבות, והדבר הזה גם גורם לי לא לגשת להורים אף פעם, לכן אין חוויה מתקנת, וזה כל הזמן יושב מתחת לפני השטח, ויש ממש עצבנות ומתח בתוך הקשר. אז לפעמים זה אחת הסיבות שהילדים פונים. לפעמים הם פונים בגלל שיש דברים שקורים כאן ועכשיו, אוקיי? אני לא יכולה להגיע ליום שישי בערב שבת לאכול, כי אח שלי
לא מקבל אותי. הוא ואשתו, שהם הרבה יותר דתיים ממני, אז הם אומרים, הם לא רוצים שהילדים שלהם יראו דוגמה של שתי בנות שמגיעות, אני לא מגיעה בלי הבת זוג שלי, אתם בחרתם להזמין אותם על חשבוני, אתם הקרבתם אותי, וזה, אני לא מוכנה לזה. והדבר הזה הוא צובע את כל הקשר, והוא מייצר כעס ופחד והתרחקות. אז זה למשל עוד דוגמה. לפעמים הבוגרים הצעירים מגיעים כי הם דווקא דואגים להורים שלהם. הם רואים שההורים שלהם לא מתמודדים, הם מלאי עצב או בדיכאון, מתמוטטים, לא מתפקדים, והם מביאים את ההורים שלהם יחד עם עצמם, כי הם רוצים שאנחנו נעזור להורים. ולפעמים הם מגיעים לא בגלל שהם עסוקים עם הפחד והכאב שלהם, אבל הם רואים את הקושי של ההורים והם מפחדים שההורים ינתקו את הקשר. היו לנו לא מעט משפחות שההורים ניתקו קשרים לפעמים לשנים. והם מפחדים שהדבר הזה יבוא עוד פעם. אולי הם הגיעו לאיזשהו איזון סביר, שעכשיו אפשר לדבר לפחות על דברים שוליים, לא, גם אם זה לא דברים משמעותיים, אבל יש להם כמיהה בצד אחד שהקשר יהיה יותר משמעותי, אבל בצד שני הפחד שאם יגידו דברים שהם יותר מדי קשים בשביל ההורה, אז ההורה ינתק את הקשר עוד פעם, אוקיי? זה לגבי הבוגרים הצעירים. אוי, אני לא... מה זה, 3 דקות? אני כבר דיברתי חצי שעה, אוקיי. אני עכשיו הולך לדבר ממש מהר, אוקיי? ולפעמים זה ההורים שהם מביאים את המשפחה, הם מביאים את המשפחה כי הם רואים שהילד מתרחק, הם לא מבינים למה, הם יודעים שהוא להט"ב, הם יודעים שהם לא מקבלים, הם מנסים לנהל איזושהי מערכת יחסים שמסביב, שאפשר לדבר על עבודה, אבל הילד מתרחק, הקשר הוא לא משמעותי, הם מרגישים שיש להם פחות משקל בתוך הבית, וההורים רוצים למצוא איזשהו פתרון כדי להדק את הקשר, אוקיי? זה המשפחות שמגיעות אלינו. וואו, אני לא יודע מה לעשות. אוקיי, בתוך השיחה הראשונה הזאת, המשימה העיקרית שלנו הוא לעזור לילד לדבר על הכאב. הרבה פעמים בשיחה הראשונה, הפעם הראשונה שמדברים על הדברים האלה, זה בא עם הרבה כעס והאשמה בשני הצדדים, נכון? והמשימה היא לחבר את הילד הבוגר להצד היותר פגיע. אנחנו, גם אם הוא אומר, אתם לא בסדר, אתם לא הורים טובים, אתם לא הייתם צריכים להגיב ככה, אז אנחנו כמטפלים, המטרה העיקרית זה להגיד, אוקיי, אנחנו שומעים את הכעס, אבל גם זה נשמע שיש גם עוד משהו. כן, אני נעלבתי, כואב לי. כואב לי שהם לא רואים אותי, כואב לי שהם מוותרים עליי כל כך מהר. אוקיי, ומה הכמיהה? הכמיהה שאני אהיה מספיק חשוב להם, שגם אם קשה להם וגם אם יש לנו כברת דרך לפתור את הבעיה הזאת של ההבדלים בינינו, אני רוצה שהם ילחמו על הדבר הזה. וברגע שאנחנו מצליחים לייצר את הרגש הפגיע, את הכאב, את הכמיהה, אז הורים הם בדרך כלל מגיבים בהתאם, וגם להם זה מאוד חשוב, זה מעורר אצלם את האינסטינקט ההורי, ואז בסוף השיחה אנחנו אומרים, אוקיי, זה מה שאנחנו נעשה. אנחנו ננסה לעזור לכם, לדבר על הדברים האלה, להיות ביחד עם הכאב, לשמוע אחד את השני, ולשקם את הקשר. אני לא אכנס יותר מדי למה שאנחנו עושים עם הילד לבד ועם ההורים לבד. מי שרוצה, אני אתן לכם את הכתובת אימייל ואני אשמח לשלוח לכם. יש לנו פרקים שלמים על איך מנהלים את הטיפול הזה מרגע לרגע. בסוף, ששני הצדדים מוכנים, רק שיהיה לכם תחושה והם יושבים ביחד, זה הזמן שהורים הם מספיק רגועים, ומספיק פתוחים ולא הגנתיים, והילד יש לו מספיק אומץ ואמונה שאנחנו נמצאים שם, וגם הכנו את ההורים, שילדים יכולים לספר סיפורים כמו, כשאני הייתי ילד בכיתה ו' והייתי חוזר הביתה חבול, ואתם ראיתם אותי עולה לחדר שלי, וראיתם את הילדים האחרים זורקים דברים עליי, אתם לא שמרתם עליי.
אוקיי? וזה המקום שבמקום להתגונן, אז הורים כבר הוכנו להגיד איך זה היה בשבילך. ואולי לפעם ראשונה הילד אומר, אני הייתי אומלל, זה היה פחד מוות. היה לי עצב עצום, הייתי לבד נורא, אני כעסתי עליכם שאתם לא שמרתם עליי ובכלל לא הייתם את זה. זה סוג השיחות שאנחנו רואים שאפשר לנהל ביחד במשימה רביעית, אחרי כל ההכנה. אני אתן עוד דוגמה, יכול להיות גם סביב משהו שהוא עכשווי. זה הזמן שהבוגרת הצעירה יכולה להגיד משהו כמו, כואב לי בשבתות, פעם היינו נורא קרובים, היום אתם אפילו לא מתקשרים אליי ומזמינים אותי לבוא לשבת. עדיף לכם להתעלם ולא להזמין אותי ולא להתמודד עם כל הרעיון הזה שאני עם בת זוג ואני רוצה לבוא עם בת זוג ואתם בעצם ויתרתם עליי, אני לא בתודעה שלכם, אני נורא לבד, אני לא שייך, אני לא שייכת למשפחה, אני גם לא שייכת לקהילה ואני מרגישה לבד לגמרי בעולם. זה הסוג השיחות שיש במשימה הרביעית. אוקיי.